כל חברים, כאן יהיה לי בעוד סרטון חדש, והיום אני משחק פרקור עם אח שלי. אם אתם תראו את מי שפה לידי, קפוץ, הנה הוא קופץ, הנה שתינו קופצים, ונו, אז היום אנחנו היום משחקים פרקור. מה? אני שנייה אעצור את הסרטון, והנה חזרתי. אם תזיין את הפרקור, אל תיגעו באש הזאת. היא מורידה לכם את הסרטון. וזה בית קטן. שזה בכוונה שתראו שבאמת אפשר ליפול. אתם רואים זה נפתח. עוד 5 שניות זה ייפתח. הנה אח שלי פה לידי. יאללה, 10 שניות. אוי, אהבתי. נפלתי. זה לא קופץ. לא קופץ. יאללה. טוב, אז אנחנו עוברים משחק. רגע. ונכנסתי לפרימט אבולושן. מי שמכיר, הוא יסתכל על איזה לבל. אני כבר ראיתי בסרטון, בשורט שעשיתי. הנה, ואני לא משקר. אוי. יש לי בג. והנה, מי שלא מאמין, תסתכלו. ויש לי את כל זה. אתם רואים? ככה זה הייתה תמונה. יאללה. חצי מזה זה תמונה. ותשמעו. נכון, הלכתי את זה עד עכשיו, יש לי בסטיקלטרה, אוטוספורט, טסאו ואומגה פטפים. ובולרין לא. הנה יש פה אומגה פטפיכס. יש לי, זה הלבש שלי. ואח שלי הלך כי אני לא חושב בסוללה, אבל זה עם הסוללה, בטלפון. ואז טוב, אני ממשיך. הוא עוד מעט חוזר. טוב, אין לי ככה משחק הזה. וואי, יש לי משחק שהיה מוכן של החיים. אין של מישהו שלא מכיר את המשחק. יאללה, אני שנייה עוצר את זה אני אצא שנייה וחוזר. וחזרתי במשחק הזה. אם אתם שואלים כאן איזה פרוטים יש לי מישהו שרוצה טרייד, תסתכלו מה יש לי בסטור. סטור, לא. זה לא סתום. אני לא שיחקתי בזה הרבה. הנה, תסתכלו, זה כל מה שיש לי בסטור. יש לי את זה. אני סתם לובש את זה. הנה, יש לי ונום, דו, בליזר, פיניקס. זה שמחכה זה מגמה גוסט. שכחתי את השם. פרוט של לופי, לייט, דיימונד. הפרוט שהיה הכי גרוע במשחק, דארק, סנד, אייס, פליין, ספייק, סמוק, בון ספינג. בקיצור יש לך את הכל. יש לי בקיצור את כל ומישהו שואל איזה לבלים, הסתכלו בצד. תראה להם, נכון הלבבות שהיו? היה פעם לבבות, כל מי שלא יודע. מי שלא יודע, היה לבבות, והנה זה פה, זה. היה לי 100, ולא ידעתי מה עושים איתם, ואז מחק לי הכל. כן. ולא רצה לו את מה שהוא רצה. מישהו שאל איזה לבד ולמה יש לי קיצון. זה בגלל שהיה לי רובקס. אפשר להגיד שהיה לי רובקס וקניתי פרמנט בודה. ופשוט כל מי שבעולם השני ולא יודע מה יש, יש סודות. יש סודות ענקים בעולם הזה. ככה איך ידיף. הנה. העולם הבא שלי. מישהו שאלה למה זה ירוק, ככה זה בבלוקספורט. אפילו אני לא יודע למה. זה יותר טוב מהכחול. יש פה עיגול באמצע. אחר כך אני אראה.
וואו. יכלתי לעשות סרטון עם חבר שלי, הוא לוי יותר גבוה ממני, אבל בגלל שזה לא היה מכוון שהוא היה לוי יותר גבוה ממני. זה גם קרה בטעות, בהתחלה אני הייתי לוי יותר גבוה ממנו, עד שהוא פשוט... התחיל לשחק הרבה. הוא התחיל לשחק, ופשוט לא ידעתי שהוא משחק את המשחק האהוב עליי. זה משחק, כי מי שלא יודע, בלוקס פרוט, משחק האהוב עליי ברובלוקס. לא היה. עדיין. ומי ששואל מה עם סטיל בריין רוט, זה שיש לי לבקות, ויש לי 3 לבקה. ואין לו שרת פרטי. אין לי שרת פרטי. עוד כמה זמן יהיה לי שרת פרטי. ואם אתם רוצים, אני אעשה לייב בטיקטוק. אבל לא יראו, אני אעשה לייב בטיקטוק, בגלל שאני לא רואים את הזה. תסתכלו. 6 דקות. זה סרטון? זה הרבה. איזה מפגר אני אשמע. אני... וואלה, בקושי מורידים לך חיים. מורידים. לבל 1000. זה לבל אתה? 1043. כן, מישהו שאלה איך יש לי את זה. מה זה קיצון? למה? הסברתי, אני קניתי פרמנט בודה. לא זה. קניתי פרמנט בודה, ופשוט החלפתי מישהו, קיצון, תראה... פעם זה היה הפרוט הכי טוב במשחק. עכשיו לא, אני הכי אוהב דו. ולמה אתם שואלים למה אני אוהב את זה? כי אני לא רוצה. דו זה הפרוט נדירת שכבר כמעט אנשים לא עושים עליו טריידים. רק באיזה עונה שלישי אני אעשה טריידים על המפיקים שיש לי. לכל מי ששואל, יאללה, זוז. זהו, האח שלי הלך, רק אני עכשיו בסרטון. הלך. עוד מעט יחזור אליי, עוד מעט קרא לו. טוב, שנייה צריך לעצור, קוראים לי. יאללה. מישהו שואל מה אני אעשה עכשיו, אני אכבד את המיקרופון. אני כבר לא יכול, זה voice changer. יאללה. טוב. שנייה. אני יכול לחשוף את הפנים שלי, אבל אני לא רוצה. אני אסמן לכם איפה זה. פה לבלים. פה. זה כאילו פה. אתם רואים את זה? נפעיל את זה. זה ככה. הנה זה פה. לא 43, אני טיפה בין השני. הנה הוא אחר. הנה אחד. טוב, אז אני... זהו. איקס. זה. אז אני לא יודע להגיד לכם למה אני עובר כל כך מהר משחקים, כי אני מוצא משחקים משעממים אותי. וזה למשל, אני לא רוצה לעשות בסרטון בלוקס פרוט. טוב, זה נהיה לה. היה משהו, קרה משהו. הנה, אני פה, למה אתם שואלים למה אין לי את הקרמת מה שהיה פה, ולמה אין פה כלום, למה זה ריק. כי ברגע שאני נחות שם על הכפתור, והנה אח שלי, אם אתם מזהים,
זה התפנית שהיה. תפנית בעלילה. איפה אתה? יש פה קיר. ידעתם? יש פה קיר. אוקיי. יש פה. אמור... תוך כמה זמן משתגר פה קיר. הוא יכול להפסיד אותך. עד שמישהו עובר את זה. הנה, זה עכשיו רואים. כל מה שהיה פה, את כל הקיר שעמדתי בתחילת הסרטון. ומישהו שואל, כן, זה המשחק ששיחקתי בתחילת הסרטון. זה אותו פרקור. לא. אני פה בתוך הבור. אם אתם טוענים למה, כבר אני יודע, כי שיחקתי במשחק הזה. ובטעות עשיתי זה. לא, וואי. עד לאיפה? עד לאיפה היה? עד ההתחלה. טוב. עוד איזה 4 דקות אנחנו נצא. משחק משעמם. כן, גם מעצבן. גם מעצבן, יש פה הרבה טרקים. אבל הרבה. הייתי בסוף ואני נפלתי. ואח שלי היה בסוף. ואם אתם שומעים אותו, כי הוא פה לידי, אבל הוא הלך שלי, צריך להביא משהו, הלך לאכול וחזר. למה? ממתי ברובלוקס? יש צל של בן אדם. ממתי? צל. ממתי? אני לא זוכרת את הצל. אתה פה את הסרטון? לא. הייתם שומעים אותו כי הוא פה לידי. באמת שהוא פה לידי. תגיד היי. היי. הנה. הוא פה. נייס. מי שישחק בזה, הוא רוצה את השם שלי בחבר. הוא רוצה את אותי בחברים. אחר כך נראה. מה? גיליתי משהו. אם אתה נופל בכחול, נכון? נופל שאתה בקופץ לקירות, ואז אתה נכנס פשוט לבוא. יש את הקירות האלה. נו. אז נכון, יש את החור, אתה צריך לקפוץ שם. גיליתי, אם אתה נופל שם, ואז נשאר לך איזה 3 שניות, זה ממשיך עם הזמן. כן, אנחנו נדבר הרבה שתינו. הנה. כל מי שמראה כבר הגעתי לצהוב. כן, הבאה שלי זה הצהוב, פשוט אני התעכבתי בשביל להסביר לכם. התחלתי כבר להיות בצהוב. לא! זהו, וממשיך. אני לא רוצה שלי, פשוט נמחוק את הפרק הזה. רוצה שיהיה לי זכויות יוצרים. אני לא אוהב את הדבר הזה. ומישהו שואל למה היא שם באוויר? כי אחרי שאתה עושה את כל זה, הנה, היא משתגרת, אתה צריך לדחוף אותה. כן, זה המשחק. הנה אח שלי פה. דחפתי. תלכי כבר. כן, אני אראה לכם את כל השיטות. תסתכלו. יופי. פה זה מצחיק. נכון, זה נראה כל כך קל. אתה נופל. ואז זה נראה לך פה גם כל כך קל. אתה נופל. ואז שמו לך קיר. עד שאתה לא יכול לקפוץ לזה. הנה נופל. אתה רואה? ואז אתם רואים.
אני תמיד עושה ככה, אני קופצה על זה. קופצה יותר מהר. כל מי שלא יודע, והוא לא צריך במשחק, והוא רוצה לשחק איתנו. אז אם הוא מסיים הכל. אז אם אתם מסיימים את כל המשימות האלו שאתה צריך... כן? אז מופיע לכם איזה דבר אני כבר השלמתי הכל. עכשיו השלמת? כן. טוב, אם אתם רואים אותו באוויר שם, כן, אם אתם רואים אותו באוויר, זה בגלל שהשלים את כל המשימות ואני עוד לא. כי אני התעכבתי קצת בהתחלה. כן, ממש התעכבת. זה קשה לי, כי יש לי כמה ממש טוב. כל מה שקורה בעיניים וקורה בגב. עכשיו אתה יודע, זה יכול לך גם בגב. כן. אני פיזית נפלתי, אבל אני ממש קרוב. היי, אתם רואים? זה בחיים לא קרה לי שזה היה כל כך מהר. מה? הנה המקטע שדיברנו. איפה אתה? אם כותבים שרוצים גם אותי בחברים? כן, אם אתם רוצים אותו בחברים, אני נכתוב לכם בפוסט. נעשה פוסט עם השמות שלי ושלו. כי פשוט יש לי חברים שלא מרשים שיצלמו להם כאילו לאפליקציות חברתיות של יוטיוב, טיק טוק וכאלה. אז הם לא מסכימים וזה פשוט באסה שאני צריכה לעשות את זה. ושתסתכלו כמה זמן יש לי סרטון. 17 דקות, פעם אחת. לכל מי שכבר לא יודע, אני כבר עברתי את הצבע. הוא איתי בצבע. למה איזה צבע אתה? ירוק. גם אני. הנה, שם. אתם שואלים... זה טריק. אוי, תבוא לקפוץ שם, אי אפשר. תראה לפה. זה נופל. אבל לא נופל. לפה. וואו, איזה טריק מטורף. אתה חייב לגלות שאתה תגיע. למה זה טריק? וואי, זה טריק. את תבוא לקפוץ? אי אפשר. שאתה קרוב לצבע הבא, יש משהו חרא. הנה, זה, אתה רואה את זה? אני פה הלכתי במשך שעה. הוא הלך במשך שעה, אני הלכתי במשך 3 דקות. אתה פשוט יוצא ועובר, ממשיך. זה, במשחק הזה אי אפשר לא לקבל מכה אחת. בחיים. עוד מעט, תדעו, הנה, החלק הזה, אתה חייב. הנה, בזה יש טריק. אתם יכולים לעשות ככה, ופשוט ליפול. רעדתי רגליים. אתם רואים? ככה צריך לעבור. שירד לך החיים. הנה, זה אחד תפקר. אתה רואה? יש אנשים שכבר מנסים. יש אנשים שניסו את זה שעה. ולא שמו לב לזה. ולא שמו לב לזה שפה הולך. תקפוץ נופל. אל תקפצו לשם. אני בטעות קפצתי לשם. לאיפה? לשם למקום שלו. לפה זה הדרך הנכונה. כן, אם אתם לא קופצים לשם, אז זה לא מזדמן לכם. וואי, הבא זה הצבע האחרון. הוא כן. הכי חרא במשחק. לא לקלל בניה, אסור. נפלתי. אסור לקלל. הוא פשוט הכי לא כיף. פשוט הכי מעצבן. כן, ממש. נפלתי עד הסוף. עד הסוף? כן.
שתבין, בצבע הבית זה משתגר לירוק. כן, אם אתה נופל בצבע האחרון זה משגר אותך לירוק. מי ששואל אם אתה נופל, זה פשוט, אתה לא צריך לעשות את זה. זה ישר לך פה, וגם את זה אתה לא צריך לעשות. ישר לך פה. אבל מה שאתה צריך לעשות, את זה. אתה צריך לספור ואת זה שם. טוב, אח שלי עוד מעט חוזר. נכנסתי פה, תסתכל לפני זה. אני יצאתי פה, תסתכלו, יצאתי פה למטה. נכנסתי פה למטה. תסתכל, זה עוד נתיה להם, אני אקפצה פה. אני כאן תרס, שנייה. צרת לכם שזה יעלם. הנה, תסתכלו. תסתכלו, אני אהיה קרוב לשם. מה אתה תקליט לי? כן. הנה, השתגע למטה. זהו. עוד כנס על המצאת המשחק. והנה, השתגע למטה. לא, לא השתגע. טוב. אני פה בכחול. לי משעמם ואני שמה שלי. זה בכוונה. אז נעשה סגיר וכאילו נסגור את הסרטון ויאללה ביי. שנייה. ויאללה כאילו אני אעשה כזה. שנייה. אלה שעושים ככה. אני פה. אני כבר קפצתי. לא, כאילו קופץ למות. ואז אתה מגיע לבית. שנייה. ואתה רואה את הפרצוף של הזה.